יפה, עכשיו הצטרפו אלינו מיכל ישי ואליהו יעקובוב. כמו שאתם רואים אותם פה, חבר'ה צעירים, הם המציאו משהו שיכול להציל את חייהן של נשים רבות. חייהן במובן לא... בכל המובנים, אמי. בכל המובנים, אוקיי. נגיד ככה, הם חניכים בעמותת יוניסטרים, חלק מקבוצה של בני נוער, שהמציאו מכשיר שיכול, או משהו שיכול לזהות, סם אונס במשקה. נכון. מאיפה בא הרעיון הזה מלכתחילה? בני כמה אתם? בני 17. 17, לומדים בתיכון עדיין? סיימנו. איך לא חשבו על זה לפניכן? טוב, אז בעצם תחת עמותת יוניסטרים, הקמנו את המיזם הזה. בעצם בשנה הראשונה של יוניסטרים, אנחנו מגבשים רעיון, עושים סיורי מוחות. מה זה, רק, מה זה העמותה הזאת? מה היא מקדמת? יוניסטרים או... מקדמת יזמות עסקית אצל בני נוער בפריפריה. איפה אתם גרים? בבאר שבע. באר שבע. ותגידו, לצפו לי מה אני מחזיקה ביד. זה דידי, דרג דיטקטור. דרג דיטקטור. כן, מזה סם. שבעצם את שמה אותו במשקה, והוא יכול לזהות האם יש סם אונס או לא. אוקיי, בכל משקה? כן. בכל משקה. אני יכולה להכניס לו גם לקפה? כן, כאילו אם יש את הסם אונס במשקה, הוא יזהה אותו. מה קורה? מה זה עושה? אפשר לי כאן להכניס רגע, תשימו ונראה? לא, כאילו בעיקרון זה אב טיפוס? כן. המוצר הוא אב טיפוס כרגע, הוא עדיין בשלבי פיתוח. בעתיד הקרוב מתחילים את השלבי הפיתוחים שלו. אבל מאיפה בא הצורך הזה? כאילו, מה שמעתם? מה הפעיל אתכם לעשות את זה? אז יש לנו חבר בקבוצה שלנו, שהוא בדרך כלל מבלה בברים ומועדונים, ובסוף הוא נתקל לא מעט פעמים שהוא יוצא מקרים כאלה ש... הוא פוגש מקרים של הטרדות, או סמי אונס בתוך משקה, כאילו... כאילו זו תופעה נפוצה, אתה אומר? כן. נחשפנו גם לכתבה כלשהי של ילדה בת 14, שחוותה גם אלימות מינית בגלל סם אונס בתוך משקה. כמובן שהיום כל אימא יודעת, כשאני בכל פעם, אפילו שבנות שלי רק הגדולה בת 14 כבר, אני אומרת, כשאת יוצאת, אפילו כשאני הולכת לים עם חברות שזה חדש, את לא לוקחת... את לא שותה מכוס פתוחה, את שותה רק מבקבוק סגור שפותחים אותו לידך. אם פותחים פחית זה רק לידך, כי כולם כבר יודעים שהסם אונס הרבה יותר נפוץ ממה שאנחנו יודעים. מה זאת אומרת? תמיד יש את החשש הזה שהולכים לדייט או למסיבה. רוצים להרגיש כאילו ביטחון, כאילו בזה רצינו להמציא משהו שייתן לאישה או אפילו להורה את הביטחון הזה. אבל זה אומר שכאילו אם אני מקבל משקה עכשיו, ויש לי חשד, אז צריך לשים את הטבליה הזאת בפנים. נכון, אתה יכול לטבול גם, כן, ואז כאילו באמת אתה יכול... רק לטבול? כן. וזה לא מזהם את המשקה? לא. זאת אומרת, אם הוא יוצא שזה בסדר... זה בא סגור בפלסטיק, כאילו, אין פה. זה חד פעמי? כן, אז עכשיו זה חד פעמי, ורצינו להוסיף שיהיה כמה מוקדי בדיקה על כל אחד, ככה שאפשר יהיה באותו ערב, כאילו לזהות כמה פעמים. מה התגובות שקיבלתם מאנשים כשהראיתם להם את הפיתוח שלכם? קודם כל, התגובות היו בת מרשימות, כי אחרי הכל זה מיזם שהוא חברתי בעיקר. מה זאת אומרת, אתם לא רוצים למכור את זה ולעשות מיליונים? כמובן, זה חלק מהתוכנית, אבל אתה אומר, קודם כל זה מיזם חברתי? נכון. גם ביוניסטרים כל שנה יש את מיזם השנה, בהיכל התרבות, בהם יותר מ-100 מיזמים, באמת מכל הארץ, תוכניות מיוחדות, וזו תחרות כזאת, וגם הגענו למקום הראשון. המקום הראשון מבין 100 מיזמים. תגידו, אני חושבת שבסופו של דבר, אם הדבר הזה, אחרי שהסתיים הפיתוח והמחיר שלו יהיה, אתם כבר יודעים להגיד איזה מחיר או שעדיין לא יודעים להגיד כמה זה אלה? 10 שקלים. 10 שקלים לטבליה כזאת? כן. וואו, אז אני חושבת, אתם יודעים, כמו שכבר היום בשיעורים בבית הספר מדברים על קונדום ומדברים על דברים כאלה, אני חושבת שהלוואי והמוצר שלכם יהפוך להיות משהו שמדברים עליו בכיתה ט', בכיתה י', בכל בית ספר. יפה, בהצלחה. מתי נראה את זה בחנויות להערכתכם? נמשיך לפתח את זה. לאט לאט. לאט לאט. אנחנו כאן מחזיקים אצבעות. יפה, בהצלחה. תודה רבה לכם. תודה רבה לכם. אנחנו יוצאים להפסקת הפרסומות האחרונה להיום, ואחר כך אנחנו הולכים לעוף לחלל. איך בדיוק? את זה תוכלו לגלות אחר כך. היא לא צחור תעוף? אולי גם אנחנו. היא הייתה בכל מיני מקומות. טוב, נראה. כבר חוזרים. התוכנית משודרת בחסות. מבצע קיץ בסקרה, ספרי גבות אנזק מתנה, בקנייה ביותר מ-100 שקלים.